אני אפוצץ לך את הפרצוף של הפרצוף. לא! ברוכים הבאים לבית הספר לעמידה. ונכשלת. היי, יש לך רישיון לזה? לא תתפסו אותי חי! טוק טוק! מי שם? הדלת! היי, ידעת שגזרים זה טוב לעיניים? שיקרת לי. שלום. שלום. הולו! או, גור קטן! זהירות יקירתי, יש לו סכין. אני? לא, מה פתאום, אין לי. כולם נופלים עכשיו! שלום, המבורגר. פעם הייתי פרה. וכעת, הדבר המצחיק ביותר שראיתם מעודכם. ממש מרחוק. צהובוני קסום מעופף לו בשחקים, הוא יוצא למסע. תוריד אותו. אין לי מושג איך נושמים. מה את מציירת, מתוקה? מהר, אל תחשוב על חתולים! אווירון! יש כאן רופא באזור? אני רופא. אז אתה חנון!